שלום וברכה. לכבוד שבוע הספר, אני רוצה לספר בשתי דקות על הספר הזה, והארץ נתן לבני אדם, ספרו של מורנו הרב עמיטל זצ"ל. הספר הזה יש לו סיפור מיוחד. לפני כמעט 20 שנה התכנסנו קבוצה של רמים לנסות ולהגיד ולכתוב מהם חמשת העקרונות המרכזיים ביותר של הישיבה. על מה הישיבה עומדת? לא קבעו לנו מראש את המספר, אבל אנחנו הגענו למספר 5, חשבנו על הנושאים של לימוד גמרא בעיון, של פתיחות מחשבתית, של לימוד תנ"ך, ועוד שתי נקודות נוספות, והגשנו את המסמך הזה לראשי הישיבה. ושני ראשי הישיבה לא התלהבו ממה שעשינו. ואני אזכיר כאן את התגובה של הרב עמיטל, כשהבאנו לו את המסמך שלנו, הוא אמר, זה כל המסרים של הישיבה, יש הרבה יותר. התפלאנו לשמוע. והרב עמיטל למחרת בא אלינו עם דף, ובו רשומים 20 נקודות שבעיני הרב עמיטל, אלו הם המסרים של הישיבה. ואלה הם באמת היו יסודות של משנה חינוכית שהרב עמיטל במשך שנים העביר אותה בשיחות. אף פעם לא ראינו אותה בצורה מסודרת ומוגדרת, ומאוד התלהבנו מהרשימה שהרב עמיטל נתן לנו, וביקשנו ממנו שאם הוא יוכל להעביר סדרת שיעורים על המסרים שהוא כתב לנו בדף. וכך באמת היה, ובמשך שנה הרב עמיטל העביר בכל שבוע שיעור על מסר אחר, ובסוף השיעור הקלטנו את השיעור, כתבנו אותו, ערכנו אותו, וכך נוצר הספר הזה. והספר הזה באמת היה חידוש גדול מבחינתנו, בכך שמסרים שהרב עמיטל שילב אותם בשיחות, בסיפורים, בכל מיני נושאים, פתאום התגבשו לכדי מסכת רעיונית חינוכית שהפכה להיות רלוונטית, ואני יכול לומר אחד הספרים הרלוונטיים ביותר שאני חושב נמצאים בדורנו, של הגות שמתמודדת עם נושאים שרלוונטיים לכל אדם, ובאמת נמצאים כאן במשנתו החינוכית של הרב עמיטל. יכול להמליץ על הספר בחום למי שעדיין לא מכיר אותו, אם יש מישהו כזה, וגם להעביר אותו הלאה לבנים ולבני בנים, כי תורתו של הרב עמיטל חיה רלוונטית ומשמעותית בכל שנה ושנה עוד יותר.